אנחנו נפתור שאלה עכשיו מתוך בגרות. איזו בגרות זו? זה 2013, רק שנייה נאתר את זה. הנה, רגע. בגרות 582, קיץ 2013. שאלה אחת, גיאומטריה אנלית. בסדר, נשים את זה פה בצד ונתחיל לעבור. טוב, נתונות הנקודות, B מינוס 8, 0, נרשום את זה, ו-A, 0.6. דרך נקודה E שעל הקטע AB, כן, מתארים לנו את הציור בסך הכל, דרך נקודה E שעל הקטע AB מעבירים ישר המקביל לציר X. זה הישר שמקביל לציר X, EC. הנקודה E שונה מנקודה A ומ-B. היא לא מתמזגת לא עם A ולא עם B. בסדר? נקודה E יכולה לנוע פה, אבל היא לא תהיה לא A ולא B. הישר חותך את ציר Y בנקודה C. הישר, זה שאמרו שהוא מקביל, חותך את ציר Y בנקודה C. אז אם EC מקביל לציר X, מקביל לציר X, אז ל-E ו-C יש את אותו Y. זה מה שאנחנו מבינים. הישר BC חותך, הישר BC חותך את הישר OE בנקודה P. גם זה תיאור, O ראשית הצירים. הראה כי המקום הגיאומטרי שעליו נמצאות נקודה P, הנוצרות בצורה הזו, נמצא על קו ישר. בסדר, בתכלס אנחנו צריכים למצוא את המקום הגיאומטרי, והטיפ הוא שהוא כנראה יהיה קו ישר, המקום הגיאומטרי יהיה קו ישר. אז כמו שסיכמנו, בדברים האלה אני מסמן את נקודה P ב-XY, ומנסה לבנות איזה משוואה, ככה איזה פונקציה, ככה שיהיה קשר בין X לבין Y. אבל בהמשך אנחנו הולכים להשתמש הרבה ב-XY, XY, ולכן אנחנו נקרא ל-X של ה-S ול-Y של ה-T. אנחנו צריכים לבנות פונקציה שתקשר בין S ל-T, שנגיע לסוף נחליף את S נחליף ב-X ואת T נחליף ב-Y. עכשיו יש פה באמת קושי. אין לנו שום דבר על הדבר הזה. נקודה P, אם היא הייתה נמצאת על משהו, אז מציבים. נכון, אם הייתה לנו דוגמה את משוואת הישר BC, היינו מציבים את השיעורים שלה ומוצאים את הקשר בין S ל-T. בינתיים, בואו נעשה מה שאפשר לעשות. מה שאני יכול לעשות, אני אעשה. בסדר? אני לא תמיד רואה את הפתרון מההתחלה. שימו לב, אני יכול למצוא את השיפוע של הישר AB, או אפילו את המשוואה שלו. את המשוואה שלו. אז אני אמצא, בואו נמצא. השיפוע זה y פחות y, 6 פחות 0, חלקי 0 מינוס מינוס 8, חלקי 0 פלוס 8. זה 6 חלקי 8, שזה אומר, אם אני מצמצם, חלקי 8, 3 רבעים. אז הישר הזה, השיפוע שלו 3 רבעים, לכן המשוואה y שווה 3 רבעים x פלוס איזשהו b, נכון? פלוס איזשהו b. אבל אני יודע ש-b זה נקודת החיתוך עם ציר y, זה חוסך לי עכשיו להציב במשוואות, אז אני יכול להגיד ישר ועוד 6. זו המשוואה של הישר הזה, יש לי את השיפוע, יש לי את המשוואת ישר, וזה נחמד. טוב. אני אנסה לעשות פה, אתם רואים, יש פה נראה טלס כזה, אתם רואים, שעון חול טלס. זה נראה לי, אם אני אכנס לזה, זה נראה לי מורכב, כן? אתם כתלמידים יכולים לנסות קצת, אבל לברוח כאשר רואים שהעניין מסתבך. לא לשקוע בתוך הצרות האלה. זה מאוד מסובך, אם אני אבטא את זה, נהיה לא כל כך יפה, כל מיני ביטויים לא יפים. למה EC אמרו לי שהוא מקביל לציר X? זה גורם לי להתייחס לנתון הזה ולומר, רגע, רגע, רגע. נקודה E נמצאת על הישר הזה. בואו נסמן את השיעורים שלה, הנה, בזו התכוונתי, למה לא להתעסק ב-X ו-Y. ב-XE ו-YE. ל-E ו-C יש את אותו Y, אז אני יכול לקרוא לזה YE, וזה יהיה 0, כי נקודה C היא על ציר Y. אני אומר לעצמי דבר כזה, זוכרים שאמרתי, אם הייתי יודע מה משוואת הישר BC או מבטא אותה באיזושהי דרך, הייתי מציב את זה, ואז מצאתי קשר בין S ל-T. אולי אם אני אצליח לבטא את נקודה E בעזרת S ו-T, אני אוכל להציב את זה במשוואת הישר ולמצוא את הקשר בין S ל-T. כל המטרה שלנו זה למצוא את הקשר בין S ל-T. אם אני אצליח לבטא את E בעזרת, את X, E ואת Y, E בעזרת S ו-T. השלב ראשון אני רואה ש-E ו-P נמצאות על הישר הזה. בואו נבטא את שיפוע הישר הזה, EO, באמצעות נקודה E ו-O. זה קל.
y פחות y, x פחות x. כלומר, ye פחות 0 חלקי xe פחות 0, שזה xe. בואו נבטא את השיפוע שוב, אבל הפעם באמצעות נקודה p ו-o. y פחות 0, t פחות 0, חלקי s פחות 0, חלקי x פחות 0. ביטאנו את השיפוע בשתי דרכים, בשני ביטויים, השיפוע הוא שווה. יופי, זה מודד אותי כי אני מוצא קשר בין y, e, x, e ו-ts. אני צריך לבנות עוד קשר, כי אני לא יכול לבודד פה את שניהם. אני מסתכל נקודה p ו-e. מסתכל טוב פה ל-bc, bc, בסדר? bc, אהה, יש לי את נקודה c ויש לי את נקודה p. אבל c, למה זה טוב לי c? כי הצלחנו לבטא את c באמצעות ye. אז אני יכול לבטא את השיפוע של bc, שיפוע של bc באמצעות נקודה c. איך? y. אני עוד פעם, את השיפוע של הישר bc באמצעות c ו-b. y פחות y, כלומר ye מינוס 0, לא צריך לרשום, חלקי ה-x של c פחות ה-x של b, 0 מינוס מינוס 8, שזה פלוס 8. ביטאנו את שיפוע הישר bc באמצעות c ו-b. נוכל לבטא את זה שוב באמצעות p ו-t. y חלקי 8, שלא נשכח. y פחות y, t פחות 0. חלקי s מינוס מינוס 8, כבר אנחנו יודעים שזה פלוס, s מינוס מינוס 8 זה פלוס 8. ביטאתי את שיפוע הישר באמצעות bp, הנה הוא. ביטאתי את שיפוע הישר באמצעות cb, הנה הוא. שווה. זה אותו שיפוע בעצם. הדגש פה זה לא הייתה שאלה קלה להגיע לדבר הזה. השאלה, הדגש פה שאני מחפש איזה דרך להכניס את st לתוך איזשהו מעבד. ואין לי, לא היה לי. מה שקרץ לי, ש-EC נמצאות על ישר שמקביל לציר X, ויכולתי ככה להתגלגל ולמצוא את הקשר. שימו לב שעדיין מצאתי את המשוואה הזו, ואני לא יודע מה, לא, בעצם אני כן יודע, אני אמרתי שאם נבטא את זה, אז נציב בישר הזה. אבל בואו נראה, נעשה סדר. את מי אנחנו צריכים? את S ואת T, נכון? זה ה-X וה-Y של נקודה B, P. אז אנחנו לא צריכים את YE, אז נכפול את המשוואה P8 ונקבל ש-YE שווה ל-8T חלקי S ועוד 8. יופי, זה דבר אחד וזה חשוב. עכשיו אנחנו צריכים לבטא גם את XE באמצעות S ו-T. באמצעות S ו-T. אז בואו נראה איך נעשה את זה. את XE אנחנו רוצים לבטא. בואו נכפול את זה רגע, נכפול את המשוואה. נעשה סדר, נבודד את XE מפה. כי אותו אני רוצה לבודד. זוכרים שלימדתי אתכם שרוצים דבר כזה? את זה לבודד עושים באלכסון, תמיד כפל באלכסון. זה כפול זה חלקי זה. כלומר XE... היא שווה ל-S כפול YE חלקי T. כל אחד שרוצה שיבודד את זה בדרך שלו, בסדר? אבל תמיד, רוצים לבודד את זה, תמיד תעשו כפל בהצלבה, זה כפול, כפל באלכסון, זה כפול זה חלקי זה. XE, בוא נמשיך, את YE אני יודע לבודד, אני יודע לבטא, כן? XE שווה ל-ST, אני ארשום את זה בצורה הזו, כפול YE. בואו נלך לפה, ובמקום YE נציב את הביטוי הזה. אז XE שווה S חלקי T כפול YE, שזה בעצם 8T חלקי S ועוד 8. יש פה כפל בין הביטויים ולכן מותר לצמצם את זה ואת זה, וקיבלתי ש-XE XE שווה 8 כפול 8, 8S 1 כפול המכנה, S ועוד 8. אוקיי. ביטאנו את XE ואת YE באמצעות השחקנים שלנו, S ו-T. אנחנו יודעים שנקודה E, שאלה השיעורים שלה, זה ה-X שלה וזה ה-Y שלה, נמצאת על הישר הזה. אז מה שנעשה, נלך ונציב את השיעורים של הנקודות שלה במשוואת ישר, כי היא מקיימת את משוואת הישר. שוב, נקודה E נמצאת על הישר הזה. אז במקום Y, כן, המשמעות שאם נציב פה XE, נקבל את YE. אז... YE זה 8T חלקי S ועוד 8 שווה 3 רבעים כפול ה-X 8S חלקי S ועוד 8 ועוד 6. תיאורטית בנינו
נכון? זה מקום גיאומטרי, אבל אמרו הרי שהוא נמצא על ישר. איפה זה? הרי שהמקום הגיאומטרי נמצא על ישר. כלומר, בואו נסדר את המשוואה הזו ונקבל משוואת ישר. תראו, בשלב הזה אולי כדי שיהיה נוח, זוכרים, אמרנו נחליף את ה-S וה-T. S זה ה-X, נכון? אז פה נרשום. X. איפה יש עוד S? X. זה בשביל הסדר, פה ופה. אז זה פה X ופה X. ובכל מקום שרשום T זה ה-Y. אז זה ה-Y שאנחנו מחפשים וזהו. נכון? המטרה שלי זה לבודד את ה-Y הזה. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. בואו נסדר קודם. 8Y חלקי X ועוד 8 שווה 3 כפול 8 זה 24X חלקי 4X ועוד 8 פלוס 6. בסדר? סידרתי קצת. בואו נפטר מה-X ועוד 8, נכפול את המשוואה ב-X ועוד 8. אז את זה אנחנו אמורים לכפול ב-1 כי יש לו X ועוד 8. את זה ב-1 כי יש לו X ועוד 8. אני רוצה להיפטר רק מה-X ועוד 8 ואת זה נכפול ב-X ועוד 8. מה נקבל? בואו נראה. רגע. פה 8y שווה 24 חלקי 4 זה 6x, כי זה יצטמצם. זה יצטמצם, גם זה יצטמצם. ואז 24 לחלק, מה כתוב פה? 4 זה 6, 6x ועוד 6 כפול, סליחה, 6 כפול x ועוד 8. נפתח סוגריים, 8y שווה 6x ועוד זה 6 כפול x, 6x, 6 כפול 8 זה 48. אוקיי, רק שנייה נשנה פה משהו. אוקיי, בואו נמחק את כל הדבר הזה, שיהיה לנו סדר פה. טוב, x'ים ומיקסים, 8y שווה 12x ועוד 48. אפשר לחלק ב-8, כבר רואים שזו פונקציה קווית, פה יהיה y. 12 לחלק ל... 8 זה 1.5, x, 48 לחלק 8 זה 6. זה המקום הגיאומטרי שבה השבעות נמצאות כל נקודות P שאפשר להביע אותם בצורה הזו. בסדר? אז זה המקום הגיאומטרי. אנחנו נעבור לסעיף ב'. אנחנו בסעיף ב', ובסעיף ב' אומרים לנו דבר כזה. הנקודה PO, איזה נקודה P1 מרצף הנקודות, הלא מצאנו פה אין סוף נקודות P שמקיימות מקום גיאומטרי, מקום גיאומטרי שהוא פונקציה קווית. אז אחת הנקודות קוראים לה PO, כן? אחת הנקודות. נמצאת על המקום הגיאומטרי שמצאת בסעיף א', נמצאת על הישר הזה. כך שהנקודה E היא מרכז המעגל החוסם את המשולש ABO, תכף נסתכל על זה. כלומר, כל פעם ש-P משתנה, זזה גם נקודה E זזה בהתאם, נכון? כי יש קשר בין נקודה E לנקודה P. אז כל פעם שנקודה P זזה, גם E זזה. אז P זזה בצורה כזו, ככה ש-E מרכז מעגל החוסם את משולש ABO. בואו נראה רגע, בואו נוציא את ABO החוצה. זה אנחנו יודעים שזה משולש ישר זווית, כי O זה ראשית הצירים, ABO. ומעגל חוסם את ABO. E נמצאת עם מרכז המעגל, מרכז המעגל. שימו לב ש-AB זה קוטר, למה? AOB זווית תקפית, ואם זווית תקפית שווה 90 מעלות, היא נשענת על קוטר. AB זה קוטר, איפה נמצא מרכז מעגל? באמצע הקוטר. כלומר, נקודה E היא אמצע הקוטר AB. איך מוצאים את שיעורי נקודה E? משתמשים בנוסחת אמצע קטע. זו נקודה A וזו נקודה B. כדי למצוא את X של E, נעשה. x ועוד x חלקי 2, 0 ועוד מינוס 8 חלקי 2, זה מינוס 4. בואו נרשום את נקודה E. זה מינוס 4. ואיך מוצאים את ה-y שלה? אותו דבר, רק עם ה-y. 6y ועוד y, 6 ועוד 0 חלקי 2, 3. מצאנו את שיעורי נקודה E במצב הזה. כן? מצאנו את שיעורי נקודה E במצב הזה. עכשיו אנחנו נרצה למצוא את שטח המשולש, מה הם אמרו? APO. אני אשים אותו פה בצד כדי שנפריד אותו שלא יבלבל אותם כל הסרטוט. A, P, O. A, O, P. בסדר? אתם רואים זה פה. A, P, O. רק לא רוצה מכל הבלגן הזה.
איך מוצאים שטח של משולש כזה? עושים צלע כפול גובה חלקי 2. ברוב המקרים אנחנו נבחר צלע שנמצאת על הצירים, על אחד הצירים, או שהיא מקבילה לאחד הצירים. ולכן ניקח את הצלע AO, AO, את זו. מה אורך של הצלע AO? פה זה ראשית הצירים 0,0, פה נקודה A, 0,6, ולכן האורך שלה 6. עכשיו נבחר את הגובה לאותה צלע. מי זה הגובה לאותה צלע? זה זה. או בציור הזה זה. איך יודעים מה האורך של הגובה? האורך של הגובה זה בדיוק ה-X של נקודה P, בערך מוחלט. ה-X של נקודה P, כי נמצאת משמאל. זה יהיה, זה, למשל אם שיעורי נקודה P זה 2, או סליחה, מינוס 2, 3, אז האורך של זה, של הגובה, זה יהיה 2. אז בואו אנחנו נמצא את שיעורי נקודה P. בואו נמצא את שיעורי נקודה P. איך נוכל לעשות את זה? האמת שאני לא צריך את שיעורי נקודה P, אני צריך רק את ה-XE, את ה-X של נקודה P. כמו שאמרנו, זה האורך, אני צריך רק את ה-X, לא צריך את ה-Y. זוכרים שבסעיף הקודם ביטנו את XE באמצעות הדבר הזה. זוכרים מה זה היה? S זה היה X של נקודה P, S היה X של נקודה P. אז אנחנו פשוט יכולים להציב. במקום XE אני ארשום מינוס 4 כי מצאנו אותו. שווה 8S, שימו לב, S נקודה P, סימנו אותה קודם ככה, ST. S ייצג את השיעור ה-X של נקודה P. 8S, S ועוד 8. נעשה כפל בהצלבה אם אתם רוצים, זה מינוס 4, S, מינוס 4 כפול 8 זה מינוס 32, שווה 1, 8S. נעביר את זה לצד שני, מינוס 32. שווה 12S. אז S שווה כמה? מינוס 32 חלקי 12. כמה זה? זה מינוס 16 חלקי 6, זה מינוס 8 חלקי 3. זו התשובה. שיעור ה-X של נקודה P זה מינוס 8 חלקי 3. אז אם אני רוצה את השטח של המשולש, זה מה שביקשו, אני עושה את הצלע, צלע AO שהיא 6, כפול האורך הזה, הגובה, שאנחנו ניקח אותו בערך מוחלט, זה 8 חלקי 3, וכל זה חלקי 2. בסדר? אז ה-2 עולה למעלה, זה יוצא 6 כפול 8, כלל האוזן, חלקי 3 כפול 2, 3 כפול 2 זה 6, 6 ו-6 מצטמצם, וקיבלנו שהשטח 8 יחידות ריבועיות. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ, אנחנו נפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.